היום חלמתי על יצורים קטנים שמלקטים בלוטים. הייתה גם מכשפה. עוגיות מזל זה דבר מעניין. זה עוגיה שבפנים יש פתק, וכתוב בפתק המזל, כאילו כתוב איזה משפט כזה. ובדרך כלל מגיע בסוף של ארוחה סינית, ואז אתה אמור לשבור את זה ולקרוא את הפתק. אבל אני בטוח שיש אנשים שלא ידעו, שהם הלכו למסעדה סינית והם לא ידעו על קיומם של עוגיות מזל, הם חשבו שזה סתם עוגיה. אז אני מדמיין לעצמי, זה בן אדם שמן שסיים עכשיו לאכול אג רולים ואורז ואוף, מה שהסינים אוכלים, סצ'ואן, ובסוף מגיע מגש עם עוגיות, והוא פשוט לקח עוגיה, מת. ואז חוקר מקרה המוות יוציא מהגרון שלו את הפתק, ויהיה רשום בפתק, העתיד שלך עומד להשתנות.